אוקיי, אנחנו עכשיו בסדר חדש. רגע, שנייה, יש פה מישהו. ו... אוקיי. טוב, אז כמו שניסיתי להגיד קודם, ברוכים הבאים לסרטון ראשון בערוץ. אני קרזי וורד. בואו נבנה רגע למעלה. אני רוצה להתחיל לקחת טנקילים. או הנה, אני רואה שעכשיו המסך שלי נראה הרבה יותר טוב. נפלתי הרגע. אוקיי, בואו נעשה סופרסוניק מוד. בואו נשתה ביג רגע, נחליף את הרוגה הזה שנייה. בואו ניקח ביג. בואו נקווה שייתן לי מטריאלס לבניות ולא, כלום. אוקיי, בואו נראה מה יש פה, מה יש פה, מה יש פה. בואו ננסה אולי לדוג. בואו ננסה אולי לדוג דברים. בואו ננסה לדוג את זה. אולי נצליח לדוג קצת מטריאלס למדרגות המהממות שלי שנפלתי מהן לשנייה. אוקיי, יש כאן AR. למה החלפתי את זה עכשיו? למה עשיתי את זה? אוקיי, אני מתמטם לפעמים. ולא, בוא נראה. ו... נו, נו, בבקשה, בבקשה, בבקשה. ו... כדורים. באמת, אולי פה, יש כאן קריש. אולי ניקח ונהרוג את הקריש. בואו נהרוג את הקריש. אולי הוא יביא לנו קצת מטריאלס. בואו נקווה. קריש, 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 קרין. קרין קוטט עליי. מה אתה רוצה? האיסטרון הזה שוקח את זה מנטלי. פיסטול טיים בייבי. נו, כמה זמן לוקח לך? אוקיי, זהו. אוי לא, הוא מדבר. הוא כך מדבר. קווין, פיק, קווין רע. קווין רע. לא קווין רביע, קווין רובין. הוא רע. קווין רע. צריך שתמות. אוקיי, ותביא לי את כל הדברים של... אתה צוחק עליי. אני בזבזתי כמעט את כל האינבנטורי שלי על הרוק הרי שבסוף יצא ממנו שני הקנג'י ירוקים שלא יעשו כלום כי כבר יש לי אחד. וואו, איך אני אוהבת פורטנייט. אוקיי, מה אני... לא, עזוב אותי, אין לי ממש... טוב, ננסה להרוג את זה עם שלושת הכדורים, ו... תה... נו... נו... איה... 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 תיתן יותר מהם... אוקיי... אוקיי, אוקיי... בוא נרמל שלו... או, מטריאלס? מטריאלס? כן, נרגיד קצת... איה... אוקיי... קווין אבי... קווין סגול... קווין רובין סגול... אתה חושב מה זה לקחת את קווין רובין ולשים לו בנדנה סגולה. סיים רגע? לא נראה טוב, ממש לא נראה טוב. אוקיי, אני בינתיים ממשיך בקרב ב... מייזה קרייזי וורד אורגין קריש. אל תשאלו את זה גם. אוקיי, אני אוכל מוס, אני אוכל מוס, אני אוכל מוס. אני הולך למות, גם לקריש וגם לאסון. אני רוצה לא לעמוד לקריש לדון. לא, די. רק אני גיב, אומייגד, למה עשיתי את זה? אני בינתיים, אני רוצה... לא נתן לך את מטריאלס, פתאום אני מלוקח לקסם שלי. מפתיע נורמלי, הולך להר, לברוח מקריש, ופתאום מה אני קולט? שזה דרך לברוח, כן. נו. אני כוח הזה, עזוב אותך, קריש.
אני שונא אותך. אני שונא את פורטנייט. תביא את המיני. אני אשתה. לא, זה נראה כאילו... אז הוא, אני כבר היה אמור לקרות עכשיו. אוי, שנייה. סליחה אם זה היה איזשהו בגן בבויס. עזבו את זה. שנייה, בוא נראה. בוא נפח. בוא נלך ככה. אוי לא, אז הוא נדר רחוק, אז נחזור אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. אוקיי, חזרנו אחרי הפסקת הפרסומות, מקווה שתקנו את זה. לא באמת, זה עם מיליון תופעות לוואי. בואו פשוט נראה. תגידו, כבר אמרתי לכם להירשם לערוץ וכל זה? אוקיי. אוקיי. נלך ה-NPC הזה, כי עוד לא גיליתי אותו. טוב, שנלך? לא, לא. טוב, אבל זה NPC ל... אני חושב ששמעתי שאם עושים משהו, מקבלים אותו. אז... אני חושב שאני עושה את זה. לא, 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 אני לא עושה את זה. אני לא מספיק אמיץ, אני לא רוצה להפסיד. אני כנראה הולך להפסיד, אבל אני לא... אני... כי אני נוב, אבל... זה הפואנטה של הסרטונים שלי, אל תשאלו אותי למה. אולי אני אביא ווין מתישהו, לא היום. בטוח לא היום. אני אראה... אני אקח... אני אקח... מה, נראה? לא. אני רוצה לעשות עם הכדור הזה משהו, לקחת אותו עד הסוף, בוא נראה. לא, תחצב כבר. אני רוצה לחצור אותך. אני קודם תקופת אולי? לא. לא, זה כדור... אני יכול לחתוך מתכת, אבל לא כדור עם אוויר. בוא נלך לפרוד לזום בסטייל. אני לא יכול לעשות את זה, אני אעשה את זה. לא. אתה עושה את זה? אוקיי, בוא נקווה. אנחנו נחזור במשחק שני. אני שונא אותך, באמת שונא אותך. אני בדרך כלל שונא את הסקין הזה. טוב, בוא ניקח סקין אחר, בוא נשים את הסקין של הפלייסטיישן? לא. בוא נשים את המנדלוריאן. אוקיי, בוא נשים את גליידר של ריס, קרא לי. כן, נשים את ריס, נשים את ריס. אוקיי, סתמנו. טוב, אז נחזור במשחק שני. אני שונא אותך עליי. few moments later, one eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. 8:01 p.m. the next day. אוקיי, אחרי מיליון שנה כמו שראיתם, זה סוף סוף נכנס. אבל לצערי, אני לא יודע אם לצערך העניינתם או לא. אני חושב שזה הולך להיות הסוף, ונראה בסרטון הבא. אנחנו נחזיר בתור המנדלוריאן מהנקודה הזאת. וזה סרטון הראשון בערוץ, אני מקווה שאהבתם, וביי!